פנימה ואז נקבל צליל שנשמע. שאלו הצלילים הבסיסיים של הדיג'רידו. תגידי בסדר, איך ממש מנגנים איתו? אפשר לתרגל עם מיקרופון בבקשה. אנחנו נכניס צלילים מהטבע מאוסטרליה ונכניס אל תוך הדיג'רידו. איזה בעלי חיים אתם מכירים אולי מאוסטרליה? מישהו מכיר? מה אתם מכירים? קנגרו נותן לנו קפיצות. מה עוד אתם מכירים? קואלאס. קואלאס זה מסובך, משהו יותר. אריה. לא בדיוק. עוד בעלי חיים מאוסטרליה? קואלה זה מסוג דינגו, יפה, דינגו, הכלב בר אוסטרלי, נותן לנו נביחות, ויש לנו גם ציפור גדולה כזאת שדומה ליען, שנקראת כזואר, והיא משמיעה צליל שנשמע כמו... קוט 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 משהו כזה. ניקח את הצלילים האלה, נכניס אל תוך הדיג'רידו, ונסו לזהות מה אני עושה ומתי, זה נתחיל ככה. כן, גרו. עוד לא יודע. קואלה. אפשר? מה זה? זה הרבה, הרבה קנגרו. זה קטנים כאלה. קטנים. זה היה חשק הזה.